וזה לא טוב מה שאני הולכת להגיד, יורד לי הביטחון באותו רגע. מה? זהו, נפרדנו. אני יודעת שזה מזעזע. היום יום הולדת. סדניום רשדניה. תרתי משמע, חברים. כן, זה לא היה בכוונה. מי שרוצה למכוש, למכוש? לא. לרכוש. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, קישור בתיבת מדע למטה. עוד ולוג. Another day, another vlog. Like, seriously, girl? Like... You know it? וואי, אני מצטערת על מתקפת הקרינג' שאני מתקיפה אתכם על הבוקר. האמת שאני ככה במציאות. לפעמים אני מאפקת את עצמי ולא מראה לכם את המוקצנות שבי. אני קצת לפעמים חוששת מתגובות רעות. מה זה קצת? תמיד. כאילו, אני באמת אקבל תגובות רעות. כאילו, כמו כולם, כל אחד מקבל. אבל וואי, אני מודה שהרבה פעמים, וזה לא טוב מה שאני הולכת להגיד, תגובות רעות משפיעות עליי. בקטע שזה, לפעמים אני מונעת מעצמי להיות אני ב-100% ואני כאילו ממש מאפקת את עצמי לא להיות קרינג'ית מדי, כי אני לא רוצה שירדו עליי. כשרושמים לי שאני קרינג'ית זה לא פוגע בי, כי בואו, אני עשיתי על זה מרץ'. אבל כשרושמים לי כזה ילדותית וסתומה ועוד כמה דברים לא נחמדים, אז זה לא פוגע, אבל זה גם לא כיף לשמוע את זה. כאילו מישהו אוהב שאומרים לו דברים כאלה, לא נראה לי. אני לא בוכה, פשוט אני... יורד לי הביטחון באותו רגע, נגיד את זה ככה. זה גורם לי לפעמים קצת להתבייש וקצת להוריד את מינון האופי שלי. אני לא יודעת איך להסביר את זה, פשוט כזה טיפה לחבוט את עצמי. אתם מכירים את זה שמישהו אומר לכם איזה משהו ואתם כולכם באתם בביטחון ואז פתאום אתם כזה 50% מהביטחון העצמי ירד. אז כן, אבל אני עובדת על זה, אל תדאגו. אני אתן לכם לראות עוד רגעים קרינג'ים שלי. אני חייבת גם להודות שבאיזשהו מקום אני לא רוצה להראות לכם את כל המוזרות שבי, כי אחרי זה, בעוד כמה שנים, אני אצפה בזה ואני אעשה כזה... כי עכשיו נגיד אני צופה בוולוגים ישנים שלי ואני אומרת מה זה הדבר הזה? אז כן, אתם מבינים? אז כאילו אני חוסכת למיכל של העתיד גם מצבי חלחלה בגוף, וגם כי אני באמת מאמינה שאני רוצה גם לשמור דברים פרטיים לעצמי ולא להראות לכם את כל האופי שלי שהוא לרוב איך אומרים בטיק טוק? אקונומיקה מישהו? בקטע כזה לא מנסה לרדת על עצמי, שלא תבינו לא נכון, אני כאילו מרימה לעצמי, פשוט זאת האמת שלי ולא בא לי לייפות לכם את המציאות או משהו כזה, כאילו ככה אני מרגישה. אני גם יודעת להגיד לכם הרבה פעמים משפטים יפים וכזה תאמינו בעצמכם או תהיו מי שאתם בלה בלה בלה, אבל אני בן אדם וגם לי יש את הרגעים האלה שאני לא מקשיבה לטיפים של עצמי. אז כן, סתם לא יודעת למה שיתפתי אתכם את זה, אולי בגלל ששרתי מוזר בפתיחת הוולוג הזה. אני מחכה שניקיטה יחזור מהעבודה. שכחתי לומר לכם, היום בערב זה ערב סוכות. עכשיו, הרבה מכם אמרתם לי לעשות ולוג סוכות, ולוג סוכה. אני לא המצאתי את זה, אני בטוחה שיש אנשים שעשו את זה לפניי. אבל אמרתי, יאללה, כאילו, בוא נזרום, בוא נעשה ולוג סוכה. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, אני לא מתכוונת להתחייב לזה. פשוט יקראו לזה ולוג סוכה, כי זה ולוגים בסוכות. לא רוצה להבטיח לכם שיעלה כל יום. אז אם אתם רוצים לצפות בוולוגים שהולכים להיות, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק לוולוג. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו.
נסיעה נעימה. אז ולוג סוכה יום אחד, מרנים חושים, כן, יש לי קטע כזה, אני בטוחה שאני לא היחידה. אני אוהבת פשוט לנסוע על הכיסא, ככה לכיף שלי. בניקיטה חזר מהעבודה. חזרתי ממזמן, כבר הספקתי לבשל. נכון, כן, בוא נראה לכם. היה לו יום קצר בעבודה היום בגלל החג, אז הוא הכין מוקפץ. יש כאן את הירקות והבקר, והנודלס נוסיף בהמשך. זה כמו במנות חמות, רק לא. מכינים אותו ממש מהר, אז כאילו ממש לפני ההגשה. כן, שלא יהיה רך מדי. ועכשיו מה אנחנו הולכים להכין? עוגה. למה? כי לקילר יש יום הולדת. נכון, בין כמה הוא? 17. אז המצרכים שאנחנו צריכים, עוגה בטעם שוקולד, שזו בעצם התערובת להכנת העוגה, 3 ביצים, מים, 3/4, נכון? כן. ולא 3 או 4 כוסות מים. מי שראה את הסרטון שהכנתי עוגה בפעם הראשונה עם ניקיטה, רשום כאן 3/4. אני הייתי בטוחה שזה 3 או 4 כוסות והוספתי יותר מדי שמן. קיצר, לא משנה. למדתי מהטעות הזאת, אז צריך מים ושמן קנולה, 3/4, לא יותר מזה מיכל, שגם רשום כאן 150 מיל, מיקסר, אין לנו מיקסר, אז נעבוד עם הידיים שלנו. עדיין אין לנו מיקסר, עדיין. נכון, אני לא חושבת שנקנה גם. אנחנו אוהבים לעשות את החיים קשים, למרות שתכלס זה לא כזה קשה. עכשיו נראה לכם שתי שניות, לא באמת. היום כאילו התאריך יום הולדת שלו? נכון. מה התאריך היום? ה-20. ה-20 לספטמבר. מזל בתולה. איזה מזל אתם. איך? כולם זוכרים מתי? איזה מזל. מה, אתה רציני? כל אחד יודע את המזל שלו. אבל זה לא מזל שלך, אז לא הבנתי איך את יודעת. לא, אני במקרה זוכרת שספטמבר זה בתולה. אוקיי. אני לא יודעת איזה כל חודש מה המזל, אני ממש לא טובה בדברים האלה, אני לא מבינה במזלות. אבל אני זוכרת ששלך זה שור, כי אתה חבר שלי. אני זוכרת את כל המזלות של כל המשפחה שלי, כי טוב שלא זה המשפחה שלי. ואני זוכרת שאני עם אוזניים. אז פולינה וקיריל כאן. אם אתם זוכרים, פולינה זאת הבת דודה שלך, וקיריל אח של ניקיטה. מה המזל של פולינה? תנחש. מאזניים. נכון! אז פולינה גם אוזניים, לה יש ב-10 באוקטובר, לי יש ב-22 באוקטובר. אנחנו גם דומות עכשיו עם השיער, יש לנו אותו שיער, עוד מעט תראו אותה. טוב, בוא נתחיל. דבר ראשון, צריך לערבב את התערובת עם המים, השמן והביצים במהירות בינונית. אז פשוט לשים הכל ביחד, זהו, זה מה שהם אומרים לי? כן, אז אני רק כמו אבקת שוקו. כן, ממש. מעניין אם זה יהיה טעים. אני שופך את הכל לקערה. פשוט לשבור את הביצים לתוך הקערה? את יכולה לשבור בנפרד. במסעדות בדרך כלל עושים ככה, וגם בצבא. שוברים את זה לקערה נפרדת, כדי לבדוק, כאילו במידה ויש ביצה עם דם, לא להביא אותה לשם. אוקיי, סבבה. בוא נבדוק, בוא נראה מה יצא לנו כאן. מוש מוש. מלא קליפה. את יודעת שהשיטה הכי טובה להוציא קליפה מהביצה זה עם הקליפה שנשארה לך? באמת? תנסי. טוב, למרות שזה קליפה קטנה. מה זאת אומרת למרות שזה קליפה קטנה? טוב, מה, לא אכלת קליפה בחיים? זה מרגישים תמיד, לא משנה מה, תמיד מרגישים אותה. ו... יאה! מש מש! מש מש! מערבבת את זה. וטן טרן. צריך 150 מיל, שזה ממש קצת. בום. ושופכת שמן קנולה. גם 150 מיל. פשוט לוחצת מלא. פדיחה לא תהיה כאן. זה נראה כמו פיפי. ושופכת גם את זה. בינתיים נראה מוש. סתם, בינתיים נראה מגיל. זה נראה כמו קי. תתחיל להרבב וזה יראה יותר טוב. וואי וואי, זה מתחיל להיות קשה. זה השלב שצריך שרירים. רוצה להתחלף? לא, אני בסדר. חושב שאני לא יכולה? צריך לערבב את זה עד לקבלת תערובת אחידה. אם היה לנו מיקסר, זה היה לוקח לנו בין 2-3 דקות במהירות בינונית, אבל כמו שאתם רואים, המהירות שלי היא מאוד איטית. ונחזור אליכם מיד שנסיים. מיד אחרי הפרסומות. מבצע החודש, 50% הנחה על ניקיטה. אם אתם רוצים לקנות אותו, סתם. אוי, זה נראה טוב, תראה. כן, זה מתחיל להיות כזה כמו דני.
כן, כמו המעדן. זה רק כמו מוס כזה, מוס שוקולד. וואי, ריח טוב. אחרי 100 שנה סיימתי לערבב את זה. הנה התערובת האחידה שלנו. והשלב הבא אני פשוט לוקחת תבנית. ניקח 2, תבנית 1, 2 תבניות. אין, אחרי זה, אם אני טועה, אמא שלי תהרוג אותי, אני חייבת לדבר נכון. אז אני פשוט מתחילה לשמן אותן. קצת, ממש קצת. קצת, לא הרבה? אוקיי. הכינותי מראש את הדבר הזה שקוראים לו מברשת. מברשת צילקון. מוש. פשוט עושה ככה עם השמן על כל התבנית. בעצם למה משמנים את זה? כדי שלא ידפק. אוקיי. נראה לי שימנתי לזה את הצורה. בואו, תלקקו את השמן. לא. סתם לא. בא לי ככה, אוקיי. נראה לי עוד מעט נלקק. נעשה כאן ליקוקניישן. יפה, בוא נה, אני טובה בזה. עד הסוף? נראה לי חצי. חצי? אבל אני לא בטוח. רגע, אני גם לא יודעת, כי זה אמור לתפוח, נכון? תכלס. הם לא רשמו כמה לשים. הם רשמו שזה מספיק לשתיים כאלה. אוקיי. ובום, העברתי. אפילו לא לכלכת. יואו, אין מצב, זה לא יספיק. תהיה כאן עוגה די מקומצנת. זה כבד. ומיכל סיימה להעביר, אף אחד לא עזר לה. חוץ מניקיטה. ואחרי שממש העברתי הכל, אני מאלה שלא אוהבים להשאיר אפילו טיפה קטנה. אני אקרא לזה חסכנית. כי למה? חבל שזה ייזרק. אני מאלה שחייבים לסיים הכל מהצלחת. ככה אימו שכינחה אותי. אז עכשיו צריך להכניס את זה לטוסטר אובן או לתנור. בגלל שלקחנו שתי תבניות כאלה, שתי תבניות אינגליש קייק. ככה קוראים לזה. חשבתי זה פס. אז צריך לשים את זה בתנור לבין 40 ל-45 דקות. ל-160 מעלות. To the toaster oven! ומכניסים. הופלה. עכשיו נחכה. אז בינתיים אנחנו חייבים לטעום את זה. אני לא רוצה לקחת. אתה לא רוצה? לא. זה נראה טוב, אבל אני לא אוהב דברים שחצי מוכנים. טעים. זה בהחלט לא טעים כמו משהו מוכן, אבל זה טעים. אני תמיד כשהייתי ילדה קטנה, כשהייתי עוזרת לאמא שלי להכין נגיד כדורי שוקולד, עוגה, כל מיני כאלה, אז הייתי מלקקת. ותמיד כזה הייתי מחכה לסוף שהיא הייתה מביאה לי את הדבר הזה. אני מרגישה עכשיו כמו בת 8. זיכרונות, זיכרונות. כמו שניקיטה אמר, זה לא רק נראה כמו דני, יש לזה גם טעם של דני. מוזמנים להגיד לי מה המעדן הכי אהוב עליכם. מה המעדן הכי אהוב עליך? יולו. כן, גם אני אוהבת. אני מבוגר כבר. אני אוהבת גם מילקי. מילקי גם. את מאלה שמערבבים או מאלה שאוכלים את הקצפת ראשונה? נראה לך שאני ארבב, הקצפת זה הכי טעים. אני מערבב. מה? ככה צריך לאכול אותם. תצא מהבית. ככה צריך לאכול אותם. ממש לא. אמרתי, אני לא אוהב דברים חצי מוכנים. תכתבו בתגובות אימוג'י לב אדום אם אתם לא מערבבים את הקצפת והשוקולד, ואם אתם כן מערבבים, תכתבו אימוג'י לב כחול. הלב האדום הולך לנצח, אתה תראה. כנראה, אתם הרוב מוזרים. וואי, אני בעלם, אני בחיים לא ראיתי אותך מערבב. כן, אני כמעט ולא אוכל מילקי. וואי, מזל שאנחנו לא קונים את זה הרבה, כי אז הייתי, זה עושה צמרמורת לראות בן אדם מערבב את זה. באמת, זה כאילו, למה? סתם, לא שופטת אתכם, שכל אחד יעשה מה שהוא אוהב, מה שטעים לו, ביי. זהו, נפרדנו, סתם. עכשיו אני צריכה לקחת, אוי, אופס, נפל. צריכה לקחת קיסם. זה עכשיו סיים. זה תפח ברמות. צריכה לדקור אותו. בוא נראה. אין סימן. נראה שזה יבש. זמן להוציא את זה. נהיה כבד יותר. וואו, זה נראה טוב. עכשיו אני צריכה לצנן את זה, כאילו, ככה הם כתבו. להשאיר את זה 15 דקות ככה באוויר שינשום. לאחר 15 דקות. חשבנו לצפות למעלה בנוטלה. מה אתם מעדיפים? השחר או נוטלה? מה אתה מעדיף? נוטלה. זה מה שיש, מעולה. חשבתי אפשר גם להוריד את השכבה הראשונה קצת. אתה רוצה שזה ממש יהיה ישר, אז אולי כן כדאי. יוצא טוב. כן, בוא נקווה. מקסימום נאכל את הלמעלה. פליז. אוקיי, אוקיי, נחמד. טעם. נכון? עכשיו יהיה לנו יותר קל לרשום את מה שרצינו, ולמרוח את הציפוי מבלי שהכל ינזל. ככה נפנק, לשים את זה למעלה. וואי, זה יהיה מה זה שוקולדי. עוגת שוקולד עם ממרח שוקולד. עכשיו אני איישר את זה. אחד מהם יהיה עם שוקולד, השני יהיה בלי כלום.
תמיד רציתי לעשות את זה. טוב. אז את זה נשים במקרר, כדי שהשוקולד יקפה. וניקח את הדבר הזה, שזה קרם לקישוט עוגה. וכאן נרשום מזל טוב. יש לי כתב מכוער, אז תתכוננו. יו, זה ממש קשה ללחוץ על זה. מזל... אוי, זה יצא מכוער. זה יצא אחד המזוויעים. אני אמרתי לכם שאני לא יודעת לכתוב יפה, אבל לא משנה, העיקר זה אכיל, זה מה שחשוב. לא, לא היופי, האופי. אני אדגיש את זה. לא יודעת, ההדגשה לא עשתה את זה יותר יפה. אני לוקחת את העוגה מהמקרר, כי אין לי כוח לחכות. אני רושמת... זה נראה כמו קוף. זה נראה כזה מכוער. הוא ישנא אותך. אותי? אל תכנת את זה. אל תצחיק אותי. סיימתי! זה היה קשה. רשמתי פה קיריל 17, מזל טוב. אתם מוזמנים בתגובות לרדת עליי, אני יודעת שזה מזעזע, אבל זה לא באמת משנה, כי הכל נכנס לבטן. את הנר נתקע. כאן. יאללה, מדליקים את הנר. רק שזה לא מנזר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לקירים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לקירים. חג לא שמח וזה. זה עכשיו, משיכת אוזניים! מה? סתם, לא, מושכים אוזניים בכמות השנים שכאילו הבן אדם הגיע. אז זו פעם 17. זה מנהג רוסי כאילו? כן. אוקיי. העתקתי את השיער שלי מפולינה. עכשיו אנחנו תאומות. ניקיטה לימד אותי איך אומרים מזל טוב ברוסית. שכחתי איך אומרים. סדניום רשדניה. סדניום רשדניה. סדניום רשדניה. סדניום רשדניה. סטיום רשדניה. סדניום. סדניום. רשדניה. רשדניה. סדניום רשדניה. וואו, סדניום רשדניה. עכשיו תגיד את האמת, איך זה נראה, נכון? זה נראה מזעזע? לא יודע, זה מילה כזאת. It's looking very bad, right? Yes, say yes, because it's not very pretty. טוב, אז סיימנו לאכול את העוגה, היה סופר טעים, במיוחד הזאת עם הנוטלה, ולאחר כמה שעות בערב יצאנו החוצה והלכנו לאכול המבורגר, ככה לחגוג בכיף את היום הולדת של קיריל, היה סופר טעים ונחמד, וכן, כמו שאתם רואים, אני מנשנשת לי ניש ניש נוש, נש נש נש. זהו, אז אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!